קורה? עוזי 2-4, אני מזהה מטוס גובה 5. גובה 4. אתה חוקר אותו? עוזי 1 נכנסים למטרה. כן. הוא ירוק, צהוב. בקרבים שלנו, לדעתי, הוא מתלבט. יש משהו על השש שלנו, בועז? כן, כן, גובה 4. רגע, נפלתי. טוב, יאללה, לך תעסיק אותו. אני מעסיק אותו, מי שירה. בסדר, גמור. אני חוזר תותחים, אוויר קקה. פוקס 3, עוזי 2-4. גובה 5. רואים אותו בצד. הוא זורק נורים. מי הפיל אותי? מי הפעלה כי מפלת אותי עכשיו? יש אדום אחד, גובה 4, 12 מייקס. אמיר, אתה מטפל לך? אותו אדום או לא? עדיין עליו, בורח לי. מקווה שהטיל שלי לא ברח למישהו אחר, כי יש פה... קרב תקח אותו. אני נועל קבוע, הוא הולך למטרות. תסתכלו שמאלה נראה לי. מולי עכשיו? מישהו חלף אותי גם ממולי, לא יודע מי זה, אלון, זה אתה? לא, אני ממשיך לכיוון המטרות. חלף אותי עכשיו מטוס. מטוס בגובה נמוך, חלון, יש לך מושג מה זה? זה שלהם כנראה, הם מסתובבים מעל המטרות. טוב, שלוש. תמוד אלינו, אלון, לא מעל המטרות. לא יודע, אז תגידו על עצמכם, תמודו. זרק נורים עכשיו. יש לי 6, אני לוקח שמאלה לכיוון צפון. יש מישהו אחריכם, שימו לב. הוא לא אמור להתגונן. ממשיך קדימה. 6 מייל למטרה, 30 שניות. 7 מייל למטרה. יש לי מטוס על אף, אני לא יודע מי הוא. מישהו נועל אותי קבוע בשש, עוזי 2-4. הוא נכנס אליי. אלון, שים לב מישהו על השש עליכם, אדום, שימו לב. אחד נכנס לכיוון המטרה. שיגור עם S18. השש מתקרב. מישהו פעם חוזר לגנזונלה? יש לי... עוזי 2-4, יש לי 6 קרוב מאוד. באמת? אוקיי. עוזי 2-4, יש לי 2 מאחוריי.
הפיל אותי מלמטה. טוב, עוזי 2, מי שיכול שיתחדש עם גן זונלי. אוקיי, ו... אני הפצצתי את המטרה עם ארבע פצצות, נראה בול. אני מנתק מגע מערבה. כן, גם אני. הורדתי שם את כל ה-WCMD שלי. את כל המצרר. דרך אגב, כתחקור נכנסנו דווקא שהם התאבו, היינו צריכים בהתחלה להיכנס. כן. תכלס, אני נמצא מעל המטרה, השמדנו אותה, אני רואה. אחד נפל. טוב, משום מה ה-SRS לא מחובר אצלו, הוא מראה מחובר, רק לא מראה את התדרים הנכונים. אלון, פספסת את המטרה. כן, פספסתי? אתה פגעת רק ב-S18. מלא. אני פגעתי במשהו? אתה פגעת, אבל לא עם התרמושת הנכונה. כן, זה... לא עם המרק 84. נכון. כן, זה היה כוונה שלי. צילמתי פה את התמונה של הכל בוער.